התכנסות. קחו לכם רגע להתכנסות. שבו או שכבו בנוחות ובקשו לעצמכם רוגע. אפשרו לעצמכם שקט. פשוט כי אתם ראויים לו. לא משנה בכלל מה יש ברקע, מה זימנו לכם החיים, אילו התמודדויות לפתחכם כעת, או עם אילו קשיים אתם במגע. רק רגע להתכנסות. שקט. השקט נמצא. אתם רק צריכים רגע לעצור ולמצוא אותו. עצמו את העיניים. נשמו נשימה חופשייה, רכה, ממלאת. הנה הוא כאן. השקט. הרגישו כיצד הנשימה זורמת בגופכם, מטמיעה בו רווחה. אתם מוצאים עדנה בשקט. הגוף נהיה כבד ומאבד ממשות. השרירים רפואיים וממשיכים להרפות ולהרפות עוד ועוד. כמו נמסים מטה אל הקרקע. אתם מתמלאים באוויר אותו אתם נושמים. ועם כל נשיפה מרוקנים החוצה כל תחושת קושי, כאב, צער או ספק. כמו עננים אפורים שיוצאים החוצה ממכם עם כל נשיפה. לאות נעימה ממלאת אתכם, שורה, מכבידה את הגוף, נוכחת ומתרחבת. השקט מוצא מקום, עוטף, לוטף, מתקרבל בתוככם. תנו לו פשוט להיות. הוא ממלא לכם את הבטן, את החזה, את הלב, את הראש. הוא הופך להיות חלק ממכם, מתמזג עם הווייתכם. אתם חשים אותו, מנחם, מחבק, מארסל, אוהב, שלם, משלים, קיים, ממשי, אפשרי, זמין. כמה נעים הוא השקט. מרחיב את לבכם בחיוך פנימי. אתם מקבלים אותו בהודיה, בהכרה והוקרה. אתם השקט. שקט מקודש. השקט שלכם. והוא פה תמיד, במרחק נשימה. רק לבחור ולשקוט.